עניין תשמישי מצווה. ידוע לכולם מה שנפסק, תשמישי מצווה נזרקים. מה פירוש? שמותר לה, שלא צריך לגנוז תשמישי מצווה. צריך לגנוז תשמישי קדושה. אבל תשמישי מצווה נזרקים. זה הדין. מה זה תשמישי מצווה? למשל לולה ותרוג, סוכה, ציצית. מה זה תשמישי קדושה? תפילין, מזוזות, מה ההבדל? פה יש י' כו"ק, פה אין י' כו"ק. זה נקרא קדושה, זה נקרא מצווה. יש הבדל. תשמישי קדושה, כמה שיש י' כו"ק, יש לה קדושה לעולם. אז לכן אם התפילין בלו, חייבים לגנוז אותם. מזוזה שבלתה, חייבים לגנוז. תשמישי מצווה, לא חייבים לגנוז. אפשר לזרוק. אבל מרן, תודה. אבל מרן כותב בשולחן ערוך, בלכות ציצית, סימן כף א', תלית שבלתה, אין משתמשים בה תשמיש גנאי, כגון לקנח בה. לקחת את התלית ולעשות ממנה סמרטוט. זה ביזיון. לכן אסור לעשות מנהג ביזיון. לא צריך לגנוז, אבל מצד שני לא צריך לבזות. זה ההבדל. כמו כן, מרן כותב בשולחן ערוך בהלכות ארבעת המינים, אז הוא כותב, הושענה שבלולב אין פוסעין עליה. דהיינו, אם יש לך עכשיו את לולב, ונפלו כמה עלים מהלולב, או עלים מהערבה על הרצפה, אסור לדרוך עליהם. אפילו שפילו שעכשיו כבר המצווה בטלה, אבל לדרוך אסור. זאת אומרת, לבזות אסור, אבל לא צריך לגנוז. ומזה נלמד לענייננו שאסור גם לזרוק אותם להשפעה, כי השפעה יש בזה ביזיון. לכן צריך לשמור על קדושת הפתילות של חנוכה. הפתילות של חנוכה הם נקראים תשמישי מצווה, לכן אסור לזרוק אותם כמות שהם לפח. הדבר הטוב ביותר לעשות בהם הוא לשרוף אותם. דהיינו, מחר או היום כל השאריות של הפתילות שמים אותם בתוך קערה מאלומיניום, שופכים על זה קצת שמן, מדליקים על זה, מדליקים את זה במרפסת, שזה יבער, זה לא אש גדולה, זה אש קטנה. הרעיון בזה הוא שאני שומר על הקדושה ולא גורם להם ביזיון. אצל האדמו"רים החסידים, היום, לא, האדמו"רים עושים היום טקס, אחרי תפילת שחרית, פרשת זאת חנוכה, מוציאים את כל הפתילות, וכל החסידים מביאים את הפתילות שלהם לשולחן של האדמו"ר, ואז עושים הרמה, עושים איזה מדורה קטנה, ושרים וי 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 וי. זה עושים מחלקים קצת לקח וכל מיני דברים, זהו. אבל אני צריך לדעת שהדבר הזה הוא דבר טוב ונכון, וצריך לעשות את זה כדי שלא יהיה ביזיון. שאלו אותי, האם מותר לזרוק לזבל את הנר של ההבדלה ואת הבשמים של ההבדלה? התשובה היא כן. נר של הבדלה ובשמים של הבדלה אין עליהם דין תשמישי מצווה. למה? כיוון שבאמת מעיקר הדין, מרן כותב בשולחן ערוך, שמי שאין לו נר להבדלה ואין לו בשמים להבדלה, לא נורא, הבדלה תקינה, לא חסר בהבדלה כלום. ומרן כותב בשולחן ערוך, אין מחזרין אחרי נר ובשמים. כלומר, אם יש, יש, ואם אין, אין. אז זה לא מעכב. אבל לעומת זאת, נר של חנוכה, בוודאי שיש לו דין של קדושת המצווה. השמן שנשאר, והפלסטיק של הבקבוק של השמן, של הנרות, זה מותר לזרוק להשפעה. אין על זה דין תשמיש קדושה. מותר לזרוק את זה. ולמה? למה מותר לזרוק? מסיבה פשוטה. כי זה לא נקרא תשמיש המצווה ממש, זה נקרא תשמיש דה תשמיש מצווה. התשמיש של המצווה זה מה שבוער. איפה האש בוערת? איפה האש בערה? בפתילה. השמן שדלק, הוא כבר נאבד, הוא כבר לא קיים בעולם. והשמן שלא דלק, הוא עוד לא דלק. אז מה נפשך? מה שנשאר בשמן, מותר להשתמש. בוודאי. שמן של תוך חצי שעה, הוא נקרא תשמיש מצווה ממש, הוא יותר קדוש אפילו מהפתילות, ואסור בכלל להשתמש בו שימוש חול. הדבר הטוב ביותר מה לעשות איתו, לשרוף אותו, להבעיר אותו, ולא ליהנות ממנו. או אפשר להביא אותו לבית כנסת, להדליק לו בבית כנסת, או להדליק בו בנר של שבת. אבל בעיקרון צריך לדעת להקפיד, כמו שאמרנו, לא להשתמש. אבל שוב אני חוזר, הנר שמסביב מהפלסטיק, והצינור שמחזיק את הפתילה,
והשמן עצמו שאחרי חצי שעה אין איתו שום מגבלה, מותר לזרוק בלי הגבלה, אבל הפתילה עצמה צריך לשרוף כדי שלא יהיה ביזיון. הדין הזה לגבי הפתילות נאמר גם לגבי נר של שבת, גם נר של שבת הוא נר של מצווה, וחל עליו דין של קדושה של מצווה, לכן אסור לנהוג בו מנהג ביזיון. מי שיכול לשרוף אותו עד תום, יקיים את המצווה בידור. מי שקשה לו, יכול להקל ולהכניס אותו בסקית, בתוך סקית, סקית אחת ניילון ולקשור, לקחת את הסקית עצמה ולשים אותה בסקית ניילון נוספת ולקשור, ואז לזרוק להשפעה. אפשר אולי להקל. אפשר אולי להקל, כן? לא. כנען אותו הדבר, יש קצת להיזהר לגבי כוס של קידוש והבדלה. אם אני עכשיו מחזיק כוס של קידוש והבדלה, כן? ואני אומר סברי מרנן, ואני מברך עליו בורא פרי הגפן, ואני מברך עליו מקדש השבת. או אני מברך עליו המבדיל בין קודש לחול. אז בעצם הכוס הזו הפכה להיות כוס של מצווה. זה כוס של ברכה, זה מצווה. אני ברכתי, עשיתי הבדלה על הכוס הזו. אז היין הזה הוא לא קדוש, אבל הוא נקרא תשמיש מצווה. לכן צריך להיזהר, לא לנהוג בו מנהג ביזיון. מי יכולים לגמור את הכוס, מה טוב ומה נעים? אבל אם לא יכולים, קצת בעיה לשפוך אותו לביוב. כשאתה שופך אותו לביוב, הביוב זה ביזיון הכי גדול שיש. מה יש בביוב? כל השם ישמור, כל השטויות שיש מהשירותים. אז מה, זה יפה לזרוק דבר של מצווה בפנים? מה היו עושים? מה היו עושים פעם בקדשים שנטמעו? מה היו עושים פעם בתרומה שנטמת? היו שורפים אותה. לכן, מי שיכול, אני אומר מי שיכול, מהשאריות של, קודם כל לגמור את הכל של הקידוש, זה הדבר הטוב ביותר. ואם לא נגמר וקשה, יש לך גינה, תשפוך את זה בחצר, תשפוך את זה בחצר בקרקע, שזה יספק בקרקע. אם עכשיו השמן או היין נספק בקרקע, אין עליו ביזיון. זה דבר נפלא. דבר, אם יש לך עכשיו אפשרות, זה לא נקרא ביזיון. אבל לשפוך לביוב, יש הרבה אנשים שגרים במושבים, ויש להם מטעים, אז הם עושים חלוקה של המים. מים של הכיור ומים של הרחיצה הולך לעצים. מים של הביוב הולך לביוב. ראית שכמה פעמים שאלו אותי שאלה כזו. אז אחד כזה אין לו בעיה לשפוך לתוך הכיור. למה הכיור הולך לעצים, אין בעיה. אבל הכיורים הרגילים שהולך לביוב, קצת בעיה, לכן כדאי להיזהר. אני ממליץ, כדאי להיזהר. ומי שיזהר בזה יקבל שכר גדול מן השמיים. ברור שמי שנזהר בכבוד המצווה, השם נותן לו שכר. למה? הקדוש ברוך הוא אומר, אתה רואה, הבן אדם הזה אוהב את המצוות, הוא מכבד את המצוות. מי שמכבד את המצוות, השם אוהב אותו. זה מקבל על זה שכר גדול, זה לא דבר פשוט. לכן, הנה, תראו, נבוכדנצר, קם שלוש פסיעות, מה איזה שכר הוא קיבל, בשביל כבודו של השם. על אחת כמה וכמה אם אדם שומר ולא מבזה את המצוות, לכן. אבל מאידך, נר של הבדלה, בסמים של הבדלה, אין שום הגבלה, מותר לזרוק. טוב, אנחנו נמשיך הלאה בהלכות קידוש. אנחנו עוסקים בהלכות קידוש, נמשיך הלאה. יש תקנה של חכמים שהלחם שנמצא על השולחן, החלות, צריך לחסות אותם שני כיסויים. כיסוי למטה וכיסוי למעלה. ויש בזה שני טעמים. טעם אחד, זכר למן. הרי אנחנו אוכלים שלוש סעודות בשבת, זכר למן. בפסוק במן כתוב, איכלו היום שלוש פעמים. היום, היום, היום. באו חכמים ואמרו, כמו שמשה רבנו ציווה את בני ישראל לאכול את המן שלוש פעמים בשבת, על המן של שבת, כך אנחנו מצווים היום שאין לנו מן, לאכול כמו המן שלוש פעמים סעודות. אז זכר למן, אנחנו לוקחים את החלות, ומשווים אותם למן. מה עשו במן? כתוב שהקדוש ברוך הוא היה מצפה את המן בשני ציפויים. ציפוי אחד למעלה וציפוי אחד למעלה, למטה. והייתה שכבת הטל מלמעלה ומלמטה סביב המן. זה מוזר שטל שומר על מן. תיקח לחמניה, תשים אותה בטל, איך היא תהיה? לא טעימה בכלל. אבל הטל הזה היה טל מיוחד, טל של תחיית המתים כנראה. כתוב שבתחיית המתים יהיה טל. היא טל אורות עליך, טל של תחיית המתים. הטל הזה ציפה את הלחם ושמר עליו. עד איזה שעה הלחם נשמר של המן? אתם יודעים? לא, ביום, כל יום, כל יום. לא. כתוב, וחם השמש ונמס. מתי? של אותו יום. מתי?
עד מתי היה אפשר לקבל את המן? עד איזה שעה? לא. וחם השמש ונמס. אז הפוסקים אומרים, לא, וחם השמש זה יותר מנצח המן, חם השמש. עד סוף שעה שלישית, זמן קריאת שמע. היום זמן קריאת שמע הראשון זה 8:15, אז עד היום עד 8:15 היית מקבל לחם. אבל מי שאוהב לישון בבוקר, והיה קשה לו לקום, קם ב-8:20, רץ, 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 למן, מה הוא רואה במקום מן? רואה איזה ג'ילדה. במקום מן, לא ראה כלום, לא נשאר לו כלום, וחם השמש ונמס. אותו היום הוא נשאר רעב. כל היום הוא נשאר רעב, לא היה לו מה לאכול. אבל ככה היה מחנך אותו השם. אין דבר כזה לישון בבוקר. מחר הוא קם ב-8:15 הזמן האחרון. שאל את משה רבנו, אמר לו משה רבנו, עד 8:15 זה הזמן האחרון. קם ב-8, רץ רץ ללכת למן. תופס אותו המשגיח של הישיבה. אומר לו, לאן אתה הולך? אומר לו, להביא מן. אומר לו, מה זאת אומרת? כתוב בהלכה שאסור לאדם לעשות צרכיו לפני תפילת שחרית. אתה התפלל את השחרית? לא. אז איך אתה הולך להביא לחם? מה זה? תתפלל מהר שחרית. אז הוא מתפלל שחרית, גם התפילת שחרית ב-9, אין אוכל. גם היום הלך עליו האוכל. מחר הוא צריך לקום 1:15 לפני הזמן, כי אסור לו להתפלל שחרית. אבל היה צד היתר, אם הוא צריך להביא את המן בשביל אשתו ובשביל הילדים, היה אפשר להתיר אפילו לפני תפילת שחרית. למה? בשבילו זה גשמיות, אבל בשביל אשתו זה לא גשמיות. זה מצווה, זה חסד. זה שלום בית, ובשביל להביא לילדים, לילדים הולכים לתלמוד תורה, להקנות לחמניות לילדים שהולכים לתלמוד תורה, אפילו לפני תפילת שחרית מותר. זה ברור. אז כל מה שאמרתי, אמרתי בשבילו, אם היה בחור רווק. אז אני חוזר. וחם השמש ונמס, מתי זה? סוף זמן קריאת שמע, שעה שלישית. אז מה היה שומר על המן? הטל מלמעלה והטל מלמטה. זכר לזה, באו חכמים ואמרו, גם אנחנו, שאנחנו עושים בשבת, את הלחמניות, את החלות, אנחנו עושים את זה דומה לטל. צריך שיהיה כיסוי מלמעלה וכיסוי מלמטה. לכן אם יש לך למטה שולחן ריק, ערום, אתה חייב לשים מכסה, ועל המכסה תשים את החלות, ועל החלות תשים עוד פעם מכסה. זה טעם אחד. טעם שני, שלא יראה הלחם בושתו. למה? לפי הכללים שבידינו, צריך להקדים את הלחם לפני היין. אז מה זה שאתה הולך ומקדים את היין לפני הלחם? בגלל הקידוש, זה לא בסדר, זה בושה. אז כדי שלא יראה היין, הלחם בושתו, אנחנו מכסים אותו. לפי הטעם השני, לא צריך לחסות למטה, צריך לחסות רק למעלה. אבל, שאל אותי מישהו שאלה יפה. הוא אומר, קיבל מתנה, כיסוי לחלות, מאוד יפה, עם רקמה, מאוד מפואר, אבל הבד עצמו עשוי מבד של טול, שהוא שקוף. אתה שם אותו על החלה, רואים את החלות. שאל אותי, האם זה מועיל בתור כיסוי או לא? התשובה, הכל תלוי, מה הטעם? לפי הטעם של המן, זה כיסוי, גם הטל שכיסה את המן, הוא היה שקוף. הטל הוא שקוף. אבל זה מספיק, זה כיסוי. אבל לפי הטעם שלא יראה הלחם בושתו, זה לא טוב. רואים בושתו. בכלל צריך לדעת שלכתחילה צריך להקפיד שיהיה כיסוי מלא, שלא יבצבץ הלחם בכלל. לכן כדאי לקנות בד גדול, כיסוי גדול, לא כזה קמצן, להיות ככה שכמו כיפה על הראש. צריך שזה יחסה את כל הלחם. ומה זה עוזר אם חלק מהלחם מגולה? כל הרעיון שזה יהיה דומה למן, הרי המן היה מכוסה כולו משני עבריו, למעלה ולמטה. גם על חלות של שבת צריכות להיות מכוסות משני עבריה. עוד דבר אני רוצה לחדש. מה כותב? אחרונים כותבים, כתוב בהלכה, שאם אדם אין לו יין לקידוש, אז מה הוא עושה במקום קידוש? עושה על הלחם. עושה על הלחם. כשעושים על הלחם, צריך להגביע את הלחם. ברוך אתה השם המוציא לחם מן הארץ. אז מתי יהיה הכיסוי? הרי צריך לחסות. אפילו אחי, אז עושה כך. איך הקידוש בנוי? 3 חלקים. חלק ראשון, ויחולו השמיים והארץ, יום השישי, פסוקים. אחר כך, ברכת הנהנים, ברכת או הגפן או המוציא לחם מן הארץ. אחר כך דבר שלישי זה מקדש השבת. אז כשאתה עושה קידוש על הלחם, אתה חייב לחסות את הלחם למעלה ולמטה כשאתה אומר יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. עד שבת ויהי נפש. אחר כך כשאתה אומר, מתחיל להגיד ברכה,
אתה פותח את הכיסוי, מריב את שתי החלות, מחזיק אותם בידיך, ואומר, המוציא לכם מן הארץ, ואומר את הברכה מקדש השבת, ואז יושב ובוצע. חייבים לשבת. גם לגבי היין חייבים לשבת. אסור לשתות מעומד. כך כתב הארי הקדוש, כך כתב כף החיים, כך כתב הרב בן איש חי, וכך המנהג שלנו שחייבים לשבת. ולא, ואל יאמר אדם, תשתה בעמידה שיהיה סמוך. לא, זה לא עניין של סמוך. אפילו אם אתה צריך לתרוח כדי לשבת, ואפילו שאתה צריך להביא את הכיסא לפה, ולכאורה יש בזה משום הפסק, אל תחשוש, כי זה צורך הקידוש. צריך לשבת ולשתות מהיין. ורק אחרי שאתה שותה מהיין, רק אז אתה מחלק לבני המשפחה, והוא הדין בלחם. רק אחרי שאתה טועם מהלחם, רק אז אתה מחלק למשפחה. אסור לחלק לפני שאתה טועם, כי החלוקה זה גם כן הפסק. לכן אני צריך לטעום, אחרי שאני טעמתי אני מחלק להם. אז אני חוזר. גם כשאדם מברך על הלחם ועושה קידוש על הלחם, צריך לצאת ידי חובה של הכיסוי למעלה ולמטה. מתי הוא יוצא ידי חובה? כשהוא אומר יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבא. לפני שבועיים אמרתי לכם, למה אומרים יום השישי? כנגד שם של עין בית אותיות, שם המפורש. איך הגענו לעין בית אותיות? תעשו חשבון, תספרו מילים. יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. כל הפרק, אחר כך תספרו את המילים של הקידוש, חוץ מברכת הגפן, תראו 72 מילים. כדי שיהיה 72 מילים, הוסיפו את המילה יום השישי. אם לא יהיה יום השישי, יהיה 70. כדי שיהיה 72, הוסיפו יום השישי. יופי. יש עוד סיבה. יום השישי ויחולו השמיים, יוצא ראשי תיבות, י' כ' ו' כ'. ועוד דבר, ויחולו, תספרו גימטריה ויחולו, 72. בלי ו', שני ו', ו', י', כ', ל', ו'. אחרי הכ' אין ל'. ויחולו, זה קובוץ. לא, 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 בלי ו', קובוץ. ויחולו, חסר ו'. תספרו, ויחולו, 72. ללמד אותך, כמה יש באמירת ויחולו רמזים על שם המפורש של הקדוש ברוך הוא. או מצד יום השישי ויחולו השמיים והארץ 72 מילים, או מצד ויחולו גימטריה 72, או מצד יום השישי ויחולו השמיים י' כ' ו' כ'. ברוך אותה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לא יודע. איך זה יצא המנהג להגיד את זה? אני לא יודע. אבא שלי אף פעם לא אמר את זה. ואבא שלי כנראה היה ממקנס. מקנס, אני גם נולדתי במקנס, לא רק אבא שלי. אבל אני יליד מקנס, אל תשאבו, אני לא צבא. מה זה אצלנו? טוב, בסדר. מקנס, לא אמרו. בסדר, בסדר. נכון. מה? טוב. בסדר, בסדר. טוב. רבותיי. הרמ"א כתב עוד חידוש. כותב הרמ"א בסימן רש"א עין א' סעיף ה'. אדם ששכח לקדש עד לאחר שברך ברכת המוציא ונזכר קודם שאכל, יקדש על הפת ואחר כך יאכל. אדם שכח, שכח. במקום לעשות קידוש, איך זה יכול להיות? אבל המציאות. במקום לעשות קידוש, לקח את הלחם, ברוך אתה השם המוציא לכם מן הארץ. פתאום אומרים לו, לא עשית קידוש. מה יעשה? אומר הרמ"א, מה הבעיה? ישתוק, לא יגיד כלום. וימשיך הלאה להגיד את הנוסח של הקידוש. הרי אפשר לעשות קידוש על הלחם. אתה ברכת המוציא. תמשיך הלאה ותאמר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו בעבר רוצה ננחיננו, ברוך אתה השם, מקדש השבת, וימצא את הלחם. מצוין. פתרנו את הבעיה. לא נטל ידיים. מדובר שלא נטל ידיים, אז מה עם נטילת ידיים? אז היא טעם, ואחר כך ייטול ידיים. הרי אפשר ליטול ידיים גם אחרי אכילת המוציא. כן. אבל הלכה לא ככה. הלכה אפילו אם נטל ידיו,
יברך על הגפן. חייב לברך, כן. בטח. אני אסביר למה. כי הוא לא קיים את המצווה בכלל. יש עליו חיוב, זה לא משנה. אתה ברכת, המוציא ברכת. אבל עכשיו אסור לך להמשיך לאכול, אם אתה אוכל יותר מכזית, יותר מקבצה, אסור לך לאכול בלי נטילת ידיים. מי מתיר לך לאכול? מה, בגלל שברכת, המוציא, ואתה פטור מנטילה? לא קשור. אני רוצה לומר יותר מזה. לא קשור. אני רוצה לומר יותר מזה. הרמ"א כותב בהלכות נטילת ידיים, שאם אדם עכשיו, נגיד זה מצוי בישיבות, בישיבות יש הרב עושה ברכת המוציא לחם מן הארץ, כל הישיבה. ויש תור ארוך בנטילת ידיים. אחד האחרונים שבתור, הרב לא שם לב, והתחיל לברך, מוציא לחם מן הארץ, והוא עדיין לא נטל ידיו. מה יעשה? אז אומר הרמ"א, יכוון לברכה של הרב, וישתוק ולא ידבר, כן? ייטול ידיו, יברך על נטילת ידיים, ואחר כך ייקח את הלחם ויאכל. לא, זה צורך הברכה של המוציא לחם מן הארץ. זה צורך. מה ההבדל בין זה לבין ברכת שהחיינו? אני צריך לברך שהחיינו על פרי חדש. זה נקרא הפסק? זה לא הפסק, למה? כי זה חלק מהברכה. גם פה, הנטילת ידיים היא חלק מהברכה של המוציא. אני הרי לא עשיתי קודם. כך כתב הרמ"א, וזה הלכה, לכן בוודאי או בוודאי. מי ששכח ולא נטל יכול ליטול אחר כך ולברך. חזור לענייננו. עד כאן דברי הרמ"א לגבי מי ששכח ולא עשה קידוש, והתחיל לברך המוציא לחם מן הארץ על הלחם. אבל כל זה בלילה. אבל ביום אי אפשר לעשות קידוש על הלחם, אתם יודעים? ביום אי אפשר לעשות קידוש על הלחם. וגם בהבדלה אי אפשר לעשות קידוש על הלחם. אז מה הדין בטעות, במקום לעשות הבדלה, התחיל לברך על הלחם. אבל בהבדלה, אם בטעות, במקום לעשות הבדלה, התחיל לברך על הלחם, יאכל תחילה. דהרי אין מבדילים על הפת. אם למשל, במקום לעשות הבדלה, לקח לחם וברך עליו המוציא, הוא לא יכול להמשיך את הברכה של ההבדלה. הרי לא מבדילים על הפת. והוא הדין בבוקר, והוא הדין בסעודת בוקר של שבת, לא מבדילים, לא מקדשים על הפת. אז מה הברירה? אם ברכת המוציא לחם מן הארץ, תטעם מהלחם. פה לימד אותנו הרמ"א הלכה, שאם אדם טעה, הוא במקום, צריך לעשות קידוש, אבל בטעות, לא הספיק לעשות קידוש, עד שהוא לקח דבר מה לאכול, וברך עליו. אומר לנו הרמ"א, יטעם, כדי שלא יעבור על איסור ברכה לבטלה. מבינים את ההלכה? יש איסור גמור לאדם לאכול ולשתות לפני הבדלה. יש איסור גמור לאדם לאכול ולשתות לפני קידוש. אם אדם טעה, לפני הקידוש ולפני הבדלה, ברך, ברכה מסוימת, יטעם. אבל הדין הזה נאמר רק בהבדלה ובקידוש. אבל זה לא נאמר באיסורי דרבנן אחרים. למשל, הבאנו אז בזמנו את ההלכה, חלב עקום. אם אדם טעה וברך על חלב עקום, אסור לו לטעום. מעדיף שישאר עם ברכה לבטלה ולא יטעם. מתי אומרים שאתה צריך לטעום? כשיש שני תנאים. מה הם שני התנאים? א', שזה איסור דרבנן, וב', שזה איסור התלוי בזמן, כמו קידוש. זה לא איסור לעולם. אבל חלב עקום הוא איסור שאינו תלוי בזמן. זה איסור לעולם. אז אם אדם טעה, בטעות, היה לו חלב, הוא חשב שזה חלב ישראל, וברך אחר כך שזה חלב גוי. הוא ברך עליו שהכל נהיה בדברו. אסור לשתות. ישפוך את החלב ולא ישתה, יגיד ברוך שם כבר מוכתו לעולם ועד. והברכה היא הייתה ברכה לבטלה, אבל אסור לו לשתות. תשאלו אותי למה שלא ישתה? תשתה, תציל את הברכה לפחות. מה? זה רק איסור דרבנן. לכאורה מה עדיף? שיבוא על איסור דאורייתא או איסור דרבנן? אני מעדיף שיעבור על איסור דרבנן ולא יעבור על איסור דאורייתא. אז לכאורה תגיד לו תשתה ותימנע מאיסור תורה של ברכה לבטלה. התשובה היא זה לא נכון. כי גם אם הוא ישתה, עדיין זאת תהיה ברכה לבטלה. למה זאת תהיה ברכה לבטלה? כי אין דבר כזה בעולם לברך על דבר שהוא אסור. אתה מברך את הקדוש ברוך הוא על דבר שהוא אסר לך. זה ברכה? זה כללה, זה לא ברכה. אדם שאומר ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שאני שותה עכשיו חלב גוי. אתה עובר על איסור דרבנן? זה מה שהשם רוצה ממך? שתברך על זה? בוודאי שזה ברכה לבטלה. אז מה יעזור אם אתה תשתה? אם אתה תשתה, תעבור עוד איסור. איסור שאתה אוכל מחלות אסורות. ותעבור עוד איסור.
שאתה נהנה מהעולם הזה ולא ברכה. ככה, אם לא תשתה, תהיה רק איסור אחד יהיה, שברכת ברכה לבטלה. אבל אם תשתה, יבוא שלושה איסורים. א', ברכה לבטלה, ב', מחלות אסורות, ב', נהנה מהעולם הזה ולא ברכה, כי זה לא נקרא ברכה. למה זה לא ברכה? כי אין ברכה על איסור. כל זה, רק שנייה אחת אני אשמע אתכם, שנייה, כל זה דווקא שהאיסור הוא איסור מוחלט לעולם. אבל כשהאיסור הוא מוגבל בזמן, הוא יותר קל. איזה איסור מוגבל בזמן? לאכול חלב אחרי בשר. לאכול בצום. זה רבנה. לאכול לפני תפילת שחרי. בדיוק. כל הדברים, או לאכול לפני קידוש והבדלה. זה איסור התלוי בזמן. פה, שיש לך את שני התנאים, גם איסור התלוי בזמן, וגם איסור דרבנן, אם ברכת תתאם כדי להציל אותך מהברכה. וזה מה שהרמה מלמד אותנו פה, אני חוזר. אבל בהבדלה, אם ברך על הלחם, יאכל תחילה שלא יעבור על איסור ברכה לבטלה. כן, בבקשה. אבל יש הבדל, יש הבדל. מה ההבדל? שההבדל שהקדוש ברוך הוא אסר את הרכבה, אבל לא אסר את האכילה. פה, כשאני נהנה מאיסור, אז פשוט אני עושה עכשיו איסור באכילה. זה לא יכול להיות שאני אברך על דבר שאני עושה איסור. אבל, כשהקדוש ברוך הוא אמר שאסור להרכיב אילנות, אבל הקדוש ברוך הוא אמר שהאילן מותר באכילה, אז ממילא גם מותר לי לברך עליו, בגלל שהשם התיר לי את האכילה של האילן. טוב, זה הסברה. די. טוב, אני דיברתי זה כמה פעמים, אני אגיד בקצרה ממש. מה שהמוצרים היום של הרבנות, שכתוב לאוכלי חלב עקום, יש טעות. טעות של ניסוח. במקום לכתוב לאוכלי חלב עקום, הם צריכים לכתוב לאוכלי אבקת חלב עקום. חלב עקום אין מי שמתיר. זה אמרצות. מי שכותב לאוכלי חלב עקום זה אמארץ. טעות גדולה. אבקת חלב עקום, יש הרבה פוסקים שמתירים. למה? כי זה דבר שלא היה בזמן חזל, והגזרה של חזל לא חלה על זה. מבין? דבר שחזל גזרו את הדברים שהיו בזמנו. אבקת חלב זה משהו חדש? אם יש הכשר של הרבנות, זה בהכרח רק אבקת חלב. הרבנות לא תיתן הכשר על חלב עקום. ברור. וחוץ מזה, אני באופן אישי מאוד מאוד ממליץ לכל אחד ואחד להחמיר על עצמו חומרה, לא לאכול גם מחלב, אבקת חלב עקום, לאכול רק דבר שיש לו הכשרים מהודרים, שאין בכלל אבקת חלב עקום. היום יש כל דבר תחליף, כל דבר, אין דבר שאין לו תחליף. חוץ מהשוקולדים שיש בדיוטי פרי, שיותר טוב בכלל לא להיכנס בדיוטי פרי הזה, בכלל לא להיכנס אליו, לא ייראה ולא יימצא. הם מחללים שבת, מוכרים חמץ בפסח, מוכרים, כל הדיוטי פרי הזה, לצערנו הרב, מוכרים ממש חמץ בפסח. בתוך הפסח יהודים נכנסים, קונים וויסקי. אז לא, יהודי שלא צריך להיכנס לחנות הזאת. סתם זה גם לא זול, סתם רמאות, סתם שטויות. אני עצמי הייתי במטוס, בדיוטי פרי של המטוס של אל על, היה יותר זל ב-20% מריצ'רדסון. 20%. ושמה, באל על, שומרים שבת, לא מוכרים ביום, בכל המועד פסח, הם לא מוכרים וויסקי, מקפידים, לא מוכרים בשבת, טוב, יאללה, שם יעזור לנו, זה נכון, חכורים זה נכון, נכון, קצת נכון מה שאתה אמרת, כן. לא, הוא שואל שאלה יפה, שאלה יפה שהרבה מאוד אנשים שרוצים לאכול חלה, פריחה, רוצים לחמם אותה על הפלטה, אז הם עושים ככה. יש להם שתי חלות, משהו בשביל הסמליות. מהם הם לא בוצעים. אותם הם שמים בקידוש תחת המפה. ובזמן שאומרים קידוש, יש חלות תחת המפה. יש חלות. אבל כשהם מברכים במוצאים, לא מברכים על אלה. הם מוציאים את אלה שנמצאות על הפלטה כדי שתהיה נחמות. אפשר להקל בזה. אבל העיקר שצריך להקפיד שבזמן הקידוש תהיינה שתי חלות על החלה, על השולחן. שעטופות בשתי עטיפות. זה דבר שצריך להקפיד. כן. כן?
עובדה, קודם כל עובדה, איך זה מוכח? קודם כל זה מוכח בדברי חז"ל. כמה חכמים אמרו כיסוי, לא כיסוי, וכל זה, וכל זה. ועוד דבר, ואמרו שצריך לומר ויחולו עליהם. משמע שיש עניין, יש עניין שזה יהיה על השולחן, יש עניין בזמן הקידוש שתהיה נחלות על השולחן. ואני גם אסביר לך למה. אל תשכח שקידוש במקום סעודה. מה זה הסעודה? הלחם. אז אני עושה קידוש על מה שיש על השולחן. מה יש על השולחן? הלחם העיקר. כמה דיברו על כך שצריך שיהיה קידוש במקום סעודה. טוב, יש עוד שאלה, מה קורה כשעושים קידוש בבית כנסת ויש רק עוגות שברכתן מזונות? גם אותן צריך לחסות. גם עוגות שברכתן מורה מיני מזונות צריך לחסות. וזה תלוי בשני הטעמים שאמרנו קודם. אם אתה אמור בגלל שזה דומה למן, עוגות לא דומות למן. כי מה אכלנו במן? את הלחם. אכלו היום, נאמר על הלחם העיקרי. עוגות זה לא לחם. עוגות אני לא יוצא ידי חובה של סעודת שבת. אז אני לא חייב לחסות. לכן, עוגות לא חייבות כיסוי למטה. אבל אם נגיד שהטעם הוא בגלל שלא יראה בושתו, גם עוגות, יש בושה. לכן, לסיכום ההלכה, עוגות צריך לחסות, אבל רק למעלה ולא למטה. למה? כל מה שאנחנו צריכים לחסות למעלה ולמטה זה זכר למן. זכר למן במה נאמר? בלחם, זה לא לחם. אבל מצד שני צריך לחסות אותו. יש שאלה האם צריך לחסות את העוגות בכל השולחנות של הציבור, או רק בשולחן של המקדש, במיוחד כשעושים קידוש בבית כנסת, צמחות, בר מצווה וכו', אז כל הציבור יושב סביב שולחנות ארוכים, והרב של בית הכנסת יושב בראש ועושה קידוש. כל השולחנות סביב מלאים בבורקס, עוגות וכדומה, וגם השולחן של הרב. השולחן של הרב שם הוא עושה את הקידוש, טבעי שצריך לחסות. האם צריך לחסות בשאר השולחנות או לא? הרב עליו השלום כותב ככה, לדעתי צריך לחסות בכל השולחנות. ומשום מה ראיתי שלא נוהגים כך, ולא הבנתי למה, כך הוא אומר, בכל מקום ראוי להחמיר בזה. זאת אומרת, הרב מצד אחד לא רוצה לבטל את המנהג, ומצד שני הוא לא מבין מה הסיבה. מצד הדין, מצד הסברה, ראוי להחמיר לחסות את כל העוגות שנמצאים בקידוש. כן. זה לא מפריע. זה לא מפריע. למה? כי יש לנו יין, מצד היין אני יכול לצאת את חובת קידוש במקום סעודה ביין. גם טוב. יכול לצאת בזה ידי חובה. יש שאלה, האם מותר לאדם לטעום מהסלט שהוא מכין לכבוד שבת לפני הקידוש? הוא רוצה לדעת האם הסלט מלוח מדי, חמוץ מדי. אז איך הוא יכול לדעת? הוא רוצה להגיש את זה לשולחן. הוא רוצה לטעום. הוא עכשיו לקח חסה וקרוב וחציל וטיבל אותו בלימון ושמן וכולי ומלח. הוא רוצה לדעת האם מלחתי יתר על המידה או לא. אז אני רוצה לקחת חתיכה קטנה, לשים על הלשון, לבדוק. אבל מרן כותב, אפילו טעימה קטנה אסור. התשובה היא מותר. ואביא לכם ראיה מדברי המשנה ברורה. המשנה ברורה כותב, מרן כותב, ואפילו מים אסור לשתות לפני הקידוש. אומר המשנה ברורה, ומותר לרחוץ פיו במים, ואפילו אם שותה מאותם מים מותר, כיוון שאינו מכוון להנאת טעימה. מה מרנו, מה המשנה ברורה אומר? אותו אדם, נגיד, יש לו ריח לא טוב בפה או משהו, או צורף לו משהו, אז הוא רוצה לשטוף את פיו במים. מותר לו לשטוף את פיו במים, ואפילו שהוא בולע את המים מותר, כיוון שהוא לא מכוון להנאת טעימה. פה, זה בשם מי אומר את זה המשנה ברורה? בשם הלבוש מרדכי. אחד מגדולי האחרונים, לבוש מרדכי, כותב את הדבר הזה. ופה למדנו יסוד, שאם אדם עושה פעולה של אכילה ושתייה, אבל לא בלי כוונה להנעת אכילה ושתייה, הדבר מותר. והרי נפסק להלכה בהלכות ברכות, שאם אדם טועם ולא מתכוון לטעום, להנות, לא מברך על זה, פטור מברכה. והוא הדין שמותר לטעום אפילו בתענית, דבר מוזר מאוד. באמצע תענית טבח שמבשל אוכל לציבור, הוא לא יודע אם האוכל מטובל כהלכה או לא, הוא חייב לטעום, מותר לו לטעום בתענית. ולפי דעת מרן אפילו שמותר לו גם לבלוע. עד כזית מותר לבלוע. ואם אני עכשיו טועם תפשיל כדי לדעת אם הוא מטובל כהלכה או לא, אני יכול לטעום לכתחילה בלי ברכה, ואפילו אם אני לא, ואפילו אם אני בולע עד כזית. למשל, סיפר לי יהודי שבגן יבנה שהוא מוכר ינות, ויש לו מחוויות שהוא מוכר ינות. אז באים לקנות ממנו, אז קודם כל הוא נתן להם לטעום. איזה יין אתה רוצה? זה לא כמו בחנות אתה מקבל
תווית צבעונית יפה ולפי זה אתה קובע את הטעם, אתה ממש טועם. אז באים לטעום אצלו, יש לו כוסיות קטנות, ומריקים לגרון מעט יין כדי לטעום. שאל, צריך לברך או לא? פורש, לא צריך לברך. אפילו שיש לו הנאה, הוא לא התכוון להנאה. בקיצור, אם הוא לא מתכוון להנאה, זה מותר. לפי זה, אם אדם עכשיו ייקח חתיכת חסה קטנה, יכניס לפה שלו, כדאי שיוציא, אבל כל המטרה שלו זה לבדוק את הטיבול, אפשר להתיר. כי אם, אני אומר לכם, בניסיון, יש הרבה אנשים שמכינים הרבה סלטים, אצלנו הספרדים יש הרבה סלטים, ואם אנחנו נדחה את זה לאחר הקידוש, זה יהיה טרחה רבה, ויהיה הפסק גדול וכולי, אתן הלכה למעשה, אפשר להקד, לטעום, טיבלתי תחינה, אם זה מטובל כהלכה או לא, טעימה, וכדאי שלא יבלע. אבל אפילו אם בולע, מעיקר הדין מותר. וכנל אותו הדבר לגבי נטילת תרופות. יש אנשים שרוצים לקחת תרופה לפני הקידוש, כי ככה ההוראה של הרופא, לקחת את התרופה לפני הקידוש. מותר לך לקחת את התרופה, לבלוע אותה עם כוס מים לפני הקידוש, כמה שהרופא הטיל עליך, רבע שעה, חצי שעה, חמש דקות לפי העניין, מותר לך לכתחילה. ולמה? כי כל שתייה של התרופה אין בה משום הנעת שתייה. כמובן שאתה לא תשתה את התרופה עם כוס קולה, אתה תשתה עם כוס מים, כי הרי הלכה המפורשת היא שאם אדם עכשיו רוצה להעביר תרופה ושותה קולה, יברך עליה שהכל. אבל אם הוא שותה מים, לא יברך עליה שהכל. זה הדין. אפילו שמטרתו להעביר מים. אותו דבר לעניין קידוש. כן, הלכה למעשה, בכזה מקרה, אפשר להתיר. קודם כל, הוא יכול לשנות, מה? לא, יקנה או לא יקנה, זה המטרה שלו, הוא רוצה לדעת. לא, למה? מה זה משנה? הוא, כל מטרתו זה לדעת אם לקנות או לא לקנות. ובשף, המטרה שלו לדעת אם לטבל או לא לטבל, מה זה משנה? מה זה משנה? לא, זה לא קשור, זה לא קשור. זה כל, השאלה היא מה המטרה, אם המטרה שלך... למה אתה טוען? אתה טועם כי אתה רוצה ליהנות, זה המטרה שלך. זה נקרא שאתה מתכוון. כשחבר נותן לך גלידה לטעום, זה הכוונה שתהנה מזה. אבל כשאתה בא לפני חנות, ויש לו עכשיו, כן, יש לו עכשיו, אני עכשיו נמצא בחנות פיצוחים, אני מבקש ממנו אחד לטעום אם זה קלוי כהלכה או לא. כן, אני רוצה לטעום אם זה קלוי כהלכה או לא. כמה פעמים קניתי פיצוחים, היה כמו תשעה באב. ופעם אחת טוב, אני רוצה לדעת, לא רוצה לשלם סתם. אז ההלכה מפורשת שאני לא צריך לברך. ואני לא צריך אחר כך להוציא את זה מהפה ולזרוק על הרצפה, זה לא יפה. מותר לך לבלוע, ואתה לא צריך לברך, ודאי. זה הלכה מפורשת. אם אתה מתכוון כדי לדעת אם לקנות או לא לקנות, אפילו שנהנית, פטור. למה? כי אתה לא מתכוון להנות. אין לך מטרה להנות, כל מטרתך עכשיו להחליט אם לקנות או לא לקנות, זה המטרה. זה מקרה פטור. עד מתי, ממתי אסור לאכול ולשתות בקידוש של הלילה? הלכה למעשה פסק הרב מזמן שקיעת החמה. ואפילו אם אדם קיבל על עצמו שבת קודם, שברגע שאדם קיבל על עצמו שבת, חלה עליו קדושת השבת, אבל אם הוא רוצה לשתות, מותר לו לשתות. אבל לאכול אסור. יש הבדל בין אכילה ובין שתייה. זה בדיוק ההבדל. לגבי שתייה, אם אדם קיבל על עצמו שבת, נגיד חצי שעה לפני זמן הדלקת הנרות, קיבל על עצמו שבת, שהוא נוהג שבת, והוא צמא עכשיו למים, יסתכל בלוח. אם עדיין לא שקע חמה, מותר לך לשתות מים. אם שקע חמה, אסור לשתות מים. אבל לאכול אסור מהרגע שקיבלת שבת. תשאלו, מה ההבדל? למה אני אומר לגבי שתייה אפשר להתיר עד השקיעה? לגבי אכילה, אני אומר, כבר מהרגע שהוא קיבל שבת. התשובה היא ככה. באמת, מעיקר הדין, הרבה פוסקים מחמירים שברגע שאדם קיבל שבת, אסור, חל על המצוות קידוש, ואסור לו לאכול ולשתות. אבל יש הבדל בין שתייה לבין אכילה בגלל שיטת הרמב״ם. הרמב״ם,
כשמביא את הדין לזה בגמרא כתוב, אין אוכלים ואין שותים מזמן שקיבל שבת, מזמן שחייב לעשות קידוש. אומר הרמב״ם, מה הכוונה בחזל אין שותים? שתייה חריפה, כמו שחר וכמו יין. אבל שתייה קלה, כפי שתת הרמב״ם, מותר לשתות לפני קידוש. ולמה? מה הסיבה? סיבה פשוטה. הרמב״ם מבין שכל הסיבה שחכמים אמרו שאסור לשתות, זה בגלל שדבר שראוי לעשות עליו קידוש, לא מתאים שתשתה. אבל מים לא ראוי לעשות עליו קידוש. אי אפשר לעשות קידוש על מים. אי אפשר לעשות קידוש על קולה. אתם יודעים שגם חמר מדינה, זה קולה לא נקרא חמר מדינה. יש טעות נפוצה אצל אנשים, שבהלכה כתוב, שאם אין לו יין, מברך על חמר מדינה. חמר מדינה זה דווקא משקה שהוא אלכוהולי. זה חמר מדינה. כל מדינה ומדינה יש לה משקה אלכוהולי קלאסי שמתאים לאותה מדינה. אתם יודעים? כמעט כל מדינה. מה המשקה האלכוהולי שיש ביוגוסלביה למשל? אתם יודעים? לא יודעים. לא יודעים. סליבוביץ', יפה אמרת. יפה. מה, בטח מה המשקה הלאומי שיש ביוון? בטח אתם יודעים. אוזו. מה המשקה הלאומי שיש ביפן למשל? סאקי, יפה. וזה גם משקה אלכוהולי. זה גם משקה אלכוהולי. יפה. מה המשקה הלאומי שיש בחמר מדינה שיש בטוניס למשל? לא. לא. מה, הטריפוליטנים לא יודעים? בוכה, בוכה. איך אתם לא יודעים? איך אתם לא יודעים? על המרוקאים אני לא שואל, אתם בטח יודעים, זה לא צריך לשאול. לא צריך לשאול. מה המשקה של התימנים אני לא יודע. אין להם משקה חריף, קלאסי? אין להם, לא, אין להם. מה, בתימן היה ערק? מה פתאום? בתימן לא היה ערק. נדבר בתימן. מה היה משקה? היה ערק? לא היה. תימן לא היה. טוב. נכון, נכון. טוב, רבותיי. נו, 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 נו. רק שנייה, רק שנייה. לא, זה טעות נפוצה. שנייה אחת. טעות נפוצה. שאל אותי בחור חייל, היה בחור חייל שהיה נמצא בשטח בצבא, ולא היה יין. לא היה יין. הוא רוצה לעשות הבדלה במוצאי שבת. הלכה שאפשר לעשות חמר מדינה. אז מרן כותב, אם אין לו יין, עושה חמר מדינה. אמרתי לו, תיקח פחית בירה לבנה, תמזוג אותה לכוס, תברך שהכל נהיה בדברו, תעשה הבדלה. אבל רק בירה לבנה. כי בירה לבנה יש באחוז כלשהו של אלכוהול, וזה נקרא משקה חשוב. אבל משקה קל, כמה שהוא יהיה משקה לאומי או לא לאומי, קולה וכדומה, אין דין, פשוט אין דין של חמר מדינה בזה. אני רוצה להגיד עוד דבר. כל הדין של חמר מדינה שמועיל, מועיל רק כאשר אין יין באותו אזור, לא רק בבית. אם אין אדם בבית משקה, יין זה לא מספיק. אז תלך לשכן, תלך לחבר, תוציא ממנו. אם בכל אותו אזור, אין יין בכלל, אז יתירו חכמים לעשות הבדלה על חמר מדינה. בסדר? זה הדין. חמר מדינה אפשר לעשות בצורה הזאת. לכן אני חוזר מה שאמרנו, אפשר לעשות על חמר מדינה, כמו שמה, איפה עצרתי? מה רציתי להגיד? שכחתי כבר. טוב, זה אמרתי, אני זוכר. טוב. זהו זה, יפה, אז עכשיו אני אוחז, הרמב״ם סבר, בדיוק, יפה אמרת, הרמב״ם אומר שכל האיסור שאסור לאדם לעשות קידוש, שאסור לשתות לפני קידוש, נאמר רק בדברים שאפשר לעשות עליהם קידוש. מה אפשר לעשות קידוש? או על יין, או על חמר מדינה. לכן, ערק אסור לשתות, קוניאק אסור לשתות, בירה לבנה אסור לשתות, אבל מים ומשקה קל לפי הרמב״ם מותר לשתות בליל שבת. מרן לא סובר ככה, מרן כותב בפירוש, ואפילו מים אסור, כי הוא פוסק נגד הרמב״ם, כדעת רוב הראשונים. אבל הרב עליו השלום אומר, יש פה ספק ספקה. אם אני עכשיו רוצה לשתות מים, ועכשיו השעה היא לפני שקיעת החמה, יש לי ספק ספקה. שם ההלכה כדעת הסוברים שכל האיסור מתחיל רק בשקיעת החמה. ואם תרצה לומר שההלכה כדעת הסוברים שבגלל שקיבלתי שבת, מתחיל האיסור לשתות, שם ההלכה כדעת הרמב״ם שמותר לשתות מים. כשאתה מצרף את שניהם, מותר לשתות מים ומשקה קל עד שקיעת החמה. אבל לאכול, ודאי אסור. למה? כי אין לך ספק ספקה פה. אין לך דעת הרמב״ם. כולם יודעים שאסור לאכול לפני קידוש.
איסור אכילה הוא איסור גורף. אז פה מתי מתחיל האיסור לאכול? מהרגע שקיבלת שבת. מתי מתחיל האיסור לשתות? שתייה קלה מהרגע שנכנסת שקיעת החמה. זה ההבדל ביניהם. זה מתחיל ככה וזה מתחיל ככה. אפילו מים מהרגע. ועוד דבר, אם אדם קיבל שבת בציבור, זה יותר חמור. מהי קבלת שבת בציבור? כשהוא אמר ברכו את השם המבורך. או כשאמר מזמור שיר ליום השבת יחד עם הציבור, ופתאום הוא צמא למים, אין בשום אופן היתר. פה קבלת שבת של ציבור, זה נקרא שבת גמורה, ואין לו שום היתר לשתות מים. הרי אמרנו כבר בזמנו, שאם אדם קיבל שבת בציבור, הוא לא יכול להתפלל מנחה. אם אדם קיבל שבת בציבור, הוא לא יכול לעשות מלאכות דרבנן. כל מה שאמרנו, ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה, אין מעשרים תוודאי, אבל מערבין ותומנין תחמין, כל זה נאמר כשהוא לא קיבל שבת בציבור. אבל בקיבל שבת בציבור, אסור גם לערב, אסור גם לטמון את החמין, והוא הדין שאסור לשתות מים. זה סיכום. מי שקיבל שבת מוקדם, אישה שהדליקה נרות וקיבלה שבת, ועדיין לא שקעה חמה והיא צמאה למים, מותר לה לשתות מים. אדם שקיבל שבת בליבו, ועדיין לא שקעה חמה, מותר לו לשתות מים. אסור לאכול. אדם שקיבל שבת בציבור, ואמר מזמור שיהיה לו יום השבת, והוא צמא למים, אין שום יותר. לאכול, אסור מהרגע שקיבלנו שבת. מהרגע שערך חמה, הכל אסור, אין שום יותר. מוצא שבת מותר לשתות מים. ודאי. ויותר מיוחד בהבדלה. הבדלה לא גזרו על שתיית מים, אבל בזה גזרו על שתיית מים. עוד דבר, לגבי קידוש של הבוקר. יש חידוש גדול מאוד שמחדש בעל המעם לועז. חידוש עצום. בעל המעם לועז ידוע כדרשן. ככה ידוע. הציבור חושב, איזה ספר, אגדות וזה. אבל תדעו לכם שרבי יעקב קולי היה מגדול גדולי האחרונים, לפני קרוב ל-400 שנה. הרב חידה בספר שם הגדולים מתאר אותו כענק הענקים. רק מה? הוא כתב ספר דרשות. הוא לא בא לידי ביטוי כל כך בגאונות שלו בתורה, בתחום הזה של פסיסקי הלכות. אבל צריך לדעת שהוא היה אחד מגאוני עולם. והוא כותב בתוך ספר מעם לועז בפרשת שמות, חידוש גדול להלכה. וכל הפוסקים מביאים אותו. מה החידוש שהוא רוצה לומר? אם אנשים עשו בבוקר לאחר תפילת מוסף בבית הכנסת, עשו קידוש בבית הכנסת, אבל אתם יודעים שבשביל לעשות קידוש, אין קידוש אלא במקום סעודה. מהי סעודה? או רביעית יין, או כזית מזונות. אבל התברר שהוא היה קצת קמצן, או שלא היה לו מספיק, לא לקח בחשבון את כל הציבור, ואין מספיק מזונות לכולם. אין מספיק. יש פירות, יש כל מיני דברים אחרים, אבל מזונות אין מספיק לכולם. עכשיו אני עומד ותוהה. אני רואה שאין לי פה מזונות. יש לי תפוח. אני יכול לאכול עכשיו תפוח, לצאת את החובה של הקידוש, אבל אתם יודעים שאין קידוש אלא במקום סעודה. עכשיו, ברגע שאני לא אכלתי מזונות, זה לא נקרא סעודה. אם אני אוכל תפוח, זה לא נקרא סעודה. אם זה לא נקרא סעודה, לא יצאתי ידי חובת קידוש. אז מלך, גם מה שאני אוכל את התפוח זה איסור. אז איך מותר? אומר הרב מעם לועז, שמסתכלים על המקדש שהוציא את כולם ידי חובה. אם המקדש עשה קידוש, והוא עשה קידוש במקום סעודה, והוא אכל מזונות, או שאתה רביעי, והוא הוציא אותנו ידי חובה, אז אנחנו בגללו יכולים גם לאכול פירות. ואפילו שלנו אין קידוש במקום סעודה, אבל כיוון שלא יש קידוש במקום סעודה, זה פותר אותנו, ואנחנו יכולים לאכול על חשבונו אפילו דברים שהם לא סעודה ממש. חידוש עצום. ובזמנו אמרתי לכם שיעור שלם על עניין שומע כעונה, והסברתי את ההבנה בדבריו. קודם כל בהבנה צריך להבין את דבריו, אבל אין לי זמן להסביר. אבל ברור שדברי המעם לועז, יש להם יסודם בררי קודש. ודאי שזה דברים של טעם. מה להלכה? אפשר לסמוך על זה או אי אפשר לסמוך על זה? מחדש הרב בספרו חזון עובדיה שבת בעת, שאפשר לסמוך על זה להלכה ולאכול בקידוש, אפילו אם אין מספיק מזונות לכולם. ולמה אפשר לסמוך? כי יש פה קישוב כמו ספק ספקה. קודם כל דעת המעם לועז שאפשר לסמוך עליו. ואפילו אם תגיד כמו מי דעת החולקים על המעם לועז, אל תשכחו שיש לנו שיטת הרעבד. הרעבד, בפירושו, בהערות, בהשגות על הרמב״ם, חולק על הרמב״ם וסובר שבקידוש של הבוקר אפילו מותר לך לאכול ולשתות לפני הקידוש. ידוע, בגמרא כתוב שאסור לאכול ולשתות לפני הקידוש. אבל על איזה קידוש הגמרא דיברה? על הלילה.
בגמרא לא כתוב על הבוקר כלום. אבל הראשונים הבינו שזה אותו דבר. מה לי לילה, מה לי יום? לא פלוג רבנן. כמו שרבנן תקנו שאסור לאכול ולשתות לפני הקידוש של הלילה, הוא הדין שאסור לאכול ולשתות לפני הקידוש של הבוקר. כך הבינו הראשונים. הרעבד אומר בשום אופן לא, יש הבדל עצום. מה אתה משווה? קידוש של הלילה הוא קידוש מדאורייתא. לומדים אותו מהפסוק, זכור את יום השבת לקדשו. ובקידוש של הלילה אנחנו אומרים ברכה מיוחדת, ברוך אתה השם מקדש השבת. אז יש סברה להגיד שאסור לך לאכול ולשתות. קידוש של הבוקר, כל כולו בסך הכל, כדי שלא ייפגע הבוקר מהלילה. הרי אתם יודעים מה כתוב בגמרא. אם יש לי כבוד היום מול כבוד הלילה, מה יותר חשוב? כבוד היום. אפילו שבמציאות אנשים לא עושים ככה. תשאל אנשים, אתם הרי כולכם ברוך השם, אנשים משלנו מכבדים את השבת. תשאלו, איזה תפשילים אתם מייקרים יותר את השבת? בלילה או בסעודה של הבוקר? בלילה, כולם יגידו בלילה. כמה שעושים חמין טעים, כמה שיעשו חמין טעים, עדיין זה לא כמו התפשילים של הלילה. אבל בגמרא לא כתוב ככה. בגמרא כתוב שאם אדם יש לו אפשרות לכבד את הלילה או את היום, אפשרות אחת, אז צריך לכבד את היום יותר מאשר בלילה. זה גמרא מפורשת ונפסק בשולחן ערוך. אם יש לי עכשיו לעשות קינוח סעודה, יש לי קינוח סעודה אחד. או ללילה או ליום, אני מביא אותו ביום. זה הדין. טוב, דלוקים פתרונים איך זה מסתדר עם המנהג. מכל מקום, כך כתוב בהלכה. אבל, זה לגבי הכבוד. אבל לגבי הקידוש, איזה קידוש יותר חשוב? הקידוש של הלילה. למה? כי אנחנו צריכים לקדש את השבת בכניסת השבת. תארו לעצמכם שהיינו דוחים את הקידוש לבוקר. אז היה לנו 15 שעות הפרש עד שעושים את הקידוש, אם היינו דוחים אותו לבוקר. והרי מצווה בא לידך, אל תחמיצנה, מה אתה מחכה לבוקר? לכן אמרו, תמהר לעשות את הקידוש בלילה. אבל בא עכשיו הבוקר, מתחיל לצעוק, בונו של עולם, תראה מה עשית לי. מצד אחד אמרת, הקידוש של היום, יותר, כבוד היום יותר חשוב מכבוד הלילה. אבל כשבאים לעשות קידוש, בבוקר לא עושים שום קידוש, רק בלילה. באו חכמים ואמרו, נפצה את הבוקר. מה נפצה? נעשה לו גם קידוש. איזה קידוש? קח כוס יין, סברי מרנן, בורא פרי הגפן. ורואים לו קידושה רבה קוראים לו. אבל זה משהו, זה נחמה של מסכנים, זה נחמה פורטה, זה לא נחמה אמיתית. אומר הרעבד, אם כך, בוודאי שאין דין שלא לאכול ולשתות לפני הקידוש, כי הקידוש הזה כל כולו בא סמלי, זה קידוש סמלי, זה לא קידוש מהותי. לכן מותר לאכול ולשתות. הלכה למעשה, אם אתם שואלים, ודאי וודאי שדברי מרן ברורים כשמש, שאסור לאדם לאכול ולשתות לפני הקידוש של הבוקר, כמו הקידוש של הלילה. אבל סוף סוף יש לנו דעת הרעבד. אז כשאני עכשיו נמצא בקידוש בבית הכנסת, והמקדש עשה קידוש ואכל מזונות, ואני, יש לי רק תפוח, יש לנו פה ספק ספקה. קודם כל יש לנו דעת, רבי יעקב קולי בעל המאם לועז, שאומר שאם הוא עשה קידוש במקום סעודה, זה חל עליי. בעת, יש לנו דעת הרעבד שמותר לאכול לפני קידוש של הבוקר. כשאתה מצרף את שניהם, אפשר לסמוך. כן. אני אדבר על זה בעזרת השם בשבוע הבא, הזמן שלי קצר. התשובה היא, אפשר להקל בנשים שתאכלנה ותשתנה לפני קידוש, אפילו בנוהגת להתפלל אם קשה לה לעשות קידוש. ואני אסביר לך למה, בשתי מילים אני אגיד, קודם כל דעת הרעבד שמותר, ודעה שנייה, דעת הרדווה, שבכנה נשים פטורות מקידוש של הבוקר. יש הרבה ראשונים שאומרים שנשים פטורות מקידוש של הבוקר. נכון שאנחנו סוברים שחייבות, אבל אפשר לצרף את זה לספק ספקה. שם הפטורות, ושם הלכה כרעבד, לכן כתב הרב. היא, אם קשה לה לעשות קידוש בפני עצמה ורוצה לאכול ולשתות, ניכר הדין מותר לה לאכול ולשתות, ותחכה לבעלה שבעלה יעשה לה את הקידוש בסעודה. בלי נדר, תזכיר את זה בשיעור הבא, שנדבר על זה בלי נדר. רבי חנניה בן הקשה אומר,